שיעור מספר 20. גנבו לי. אוצר מילים. גניבה. גנב. יאוש. בכי. ארנק. תיק. כסף. דבר. רישיון. רישיון נהיגה. תעודת זהות. תעודה. דרכון. כרטיס. כרטיס אשראי. מרשם. מסמך. מפתח. מכונית. דרך. איך? הרבה. המון. שמות תואר. חשוב? חשובה. מסכן. מסכנה. פעלים. לבכות. לקרות. לגנוב. להוציא. להחזיק. ככה מדברים. איזה יאוש. לא נעים, לא נורא. מישהו. אף אחד. מישהו אמר לי. אף אחד לא אמר לי. מישהו בא. אף אחד לא בא. מישהו יכול לעזור לי? אין אף אחד בסביבה. יש מישהו בבית? אין אף אחד בבית. אצל. אצלי. אצלך. אצלך. אצלו. אצלה. אצלנו. אצלכם. אצלכן. אצלם. אצלן. מזמן לא הייתם אצלנו. ניפגש אצלכם או אצלנו? הפועל לשתות הווה. שותה. שותה, שותים, שותות. עבר, שתיתי מים. שתית מיץ. שתית קפה. הוא שתה תה. היא שתתה מים. שתינו בירה. שתיתם שוקו. שתיתן קולה. הם שתו יין. הן שתו חלב. את בוכה או שנדמה לי? איזה יאוש. מה קרה? גנבו לי את הארנק. איך זה קרה? מישהו הוציא לי את הארנק מהתיק. היה שם הרבה כסף? היה קצת כסף והמון דברים חשובים. מה למשל? רישיון הנהיגה שלי, תעודת הזהות. מה עוד? היו שם דרכון וכרטיסי אשראי. מסכנה. היה שם גם מרשם חשוב מהרופא. את מחזיקה את כל המסמכים בארנק אחד? לא רק מסמכים. היו לי שגם מפתחות לבית ולמכונית. אז מה תעשי? אני בדרך למשטרה. איזה יאוש. גנבו לי את הארנק. מישהו הוציא לי את הארנק מהתיק. היה קצת כסף והמון דברים חשובים. רישיון הנהיגה שלי, תעודת הזהות.
היו שם דרכון וכרטיסי אשראי. היה שם גם מרשם חשוב מהרופא. לא רק מסמכים, היו שם גם מפתחות לבית ולמכונית. אני בדרך למשטרה.